שלום, שמי צחי, מענף המכונאות. רציתי לתת לכם טיפ לגבי רצועת הטיימינג. רצועת התזמון היא בעצם רצועה שמתזמנת בין החלק העליון של המנוע לחלק התחתון. החלפה של הנהוגה בין 5 שנים ל-90 אלף קילומטר, הבא קודם. מדובר ברצועה שבעצם במידה והיא נקרעת, הנזק הוא גדול, עד כדי טיפול בראש המנוע, החלפת שסתומים וכן הלאה. לכן העדיפות היא להחליף אותה בזמן.